רץ, אתה תיגש לגוף, בבקשה. פעולות מתמודד דוסי. רץ מוכן, יפה, תתכונני גבה. זנב במקום, יפה. למקומות. איקו. ורץ פותח בצד הענק ונושא אחריו, איפה מאוד זה לא רוצה בקורנית, נצח את הגיטריסטים בנושאים, עד הסוף וכל הכוח עד הסוף, ובהחלט מגיעות לרץ מחיאות כפיים. אבל רגע אחד, אני רוצה לתת ללוסי הזדמנות נוספת אולי לנצח, אבל לא די במחיאות כפיים, גם רץ וגם לוסי מזהים את שמם, בואו